בית המשפט הצבאי במחנה עופר הרשיע היום את המחבל עומר עבדל ג'ליל, שרצח את שלושת בני משפחת סולומון בפיגוע ביישוב חלמיש לפני 5 חודשים. בני משפחה באו היום לבית המשפט ומחו על כך שלא נדרש לגזור על המחבל עונש מוות. זה לא פשוט לראות את הרצח הזה, שרצח לך 3 אנשים מהמשפחה מול העיניים, פצע את אמא שלי, ומאז החיים שלנו לא חוזרים לחיים נורמטיביים. זה קשה מאוד, יחד עם זה היה חשוב לנו לבוא ולהגיד את הדברים, להראות את האהובים שלנו, להראות את התמונות, שיראו שזה גם אנשים מאחורי התמונות ולא רק שמות של אנשים. אנחנו מבקשים מהשר ליברמן שירים את הטלפון לפצ"ר, פרקליט הצבאי הראשי, זה בידיו, זה לא משנה, לא חוק חדש ולא שום דבר חדש, זה בידיים שלו, להרים את הטלפון, לא לצייץ ולבקש בצורה מאוד מאוד ברורה את העונש מוות. דבור הגונן, שלום לך, לילה טוב. אמו של דני גונן, זכרו לברכה, בנך נרצח בפיגוע ליד דולב לפני כ2.5 שנים. דבורה, את שותפה לפורום של המשפחות השכולות שמלוות בימים האלה את הצעת החוק לעונש מוות למחבלים. צריך לומר, למרות שאנחנו לא צריכים כזאת, יש עונש מוות שקבוע בחוק הצבאי. ובאת רק בתחילת השבוע לכנסת, לסיעת ישראל ביתנו, שבו הוצגה הצעת החוק הזאת. נכון, הזמינו את המשפחות השכולות, יש לנו פורום, פורום בוחרים בחיים, יחד עם תנועת אם תרצו שמסייעת לנו בפעילות שלנו. לפגישה עם שר הביטחון וכל המפלגה שלו. כן, אני רוצה דבורה להראות לך ציוץ היום, ציוץ הבוקר של שר הביטחון ליברמן בטוויטר. בוא נראה את הדברים שהוא כותב. היום יוכרע דינו של המחבל שרצח בדם קר את שלושת בני משפחת סולומון ביישוב חלמיש. גזר דין מוות הוא העונש היחיד העולה מעשה שפלות שכזה. אני קורא לשופטים להפגין אומץ ולהטיל על המחבל גזר דין מוות. דם יהודי אינו הפקר. אין מקום למחבלים, גם לא בבתי הסוהר. כמה ביקורת מאוד מאוד גדולה על שר הביטחון ליברמן, כי מתברר שהתביעה הצבאית שכפופה לשר הביטחון בכלל לא דרשה עונש מוות במקרה הזה. לא הרגשתם שעשו עליכם סיבוב במידה מסוימת? תראה, גם מה זה עשו עלינו סיבוב? לא מדובר פה בגאווה של דבורה או בגאווה של הפורום של המשפחות השכולות או בגאווה של תנועת אם תרצו. מדובר פה בגאווה הלאומית שלנו. מדובר פה בסל ההרתעה שלנו מול טרור. אנחנו לא מת, כאילו, גם אם הוא עשה סיבוב, והחוק הזה יגיע להצבעה בכנסת, והוא יעבור, אני מוחלת על הגאווה של דבורה גונן. לא, כשאני אומר, שר הביטחון עשה לכם סיבוב, זה ביטוי קשה, אבל לדעת, כשמביאים משפחות שכולות להצגה של הצעת חוק, ששר הביטחון, שהוא ממונה על המערכת הזאת, מתברר שהמערכת הזאת בכלל לא דורשת עונש כזה, שוב, למרות שהוא קבוע והוא אפשרי, אז נדמה כאן כאילו יש כאן קצת ניצול של המשפחות במובן מסוים. אני לא חושבת שיש פה ניצול. יש פה מחויבות, ולשר הביטחון להזמין את המשפחות השכולות בפני תקשורת ולהתחייב לתקן את הדרוש תיקון בחוק עונש מוות למחבלים בבתי משפט צבאיים. אבל בואו לא נשכח שהמחויבות היא לא רק של שר הביטחון. אם אתם תחזרו 5 חודשים אחורה לזמן הפיגוע והשבעה, ראש הממשלה בא אז למשפחת סולומון, יושב בביתם, אומר להם, אני בעד עונש מוות למחבלים, וזה עדיין לא קורה. אז איפה ראש הממשלה היה 5 חודשים? זו גם שאלה שצריך לשאול. איפה היינו כולנו? איפה היה עם ישראל? אני באמת חושבת, ואני רוצה לומר פה שהכאב האישי שלי, למרות שגם על הבן שלי, אני ביקשתי לדרוש עונש מוות ולא נעניתי על ידי התביעה הצבאית במשפט. הכאב פה הוא עצום, כי זה דני, הבן שלך. כן. יש פה פיגוע שאסור לנו לעבור לסדר יום. המחבל חייב היה לשמוע היום בבית המשפט שהדרישה של התביעה זה לעונש מוות. את אומרת, יש פה פיגוע כשאת מדברת על הטבח של בני משפחת סולומון. במה הוא שונה מהטבח של סליחה, מהרצח של הבן שלך? תקשיב, מה שאני הולכת לומר, זה לא משהו שאני אמורה לומר. אבל אומרים על דני
שהוא טייל במקום שהיה אסור לו לטייל. לא, לא נכון, זה שקר אחד גדול, כי זאת הארץ שלנו, ואין לנו ארץ אחרת, וצריך להילחם על הארץ הזאת. וכל מה שאנחנו עושים זה להילחם על הארץ הזאת. אז היה אסור לו, so called, להגיע לדולב, ונשאלה אז בזמנו השאלה אם זה היה נורמלי. כן, זה היה נורמלי להגיע לדולב לטייל. וכשנרצח פה חייל במדינה שלנו, חלק מעמנו, ברוך השם לא רבים, אומרים שחייל הוא כובש, לכן הצד השני רואה לנכון לרצוח חיילים. אז פה לא מדובר בחייל, ולא מדובר בבן שיצא לטייל. מדובר פה במשפחה שפשוט מאוד ישבה לסעודת שבת, והמחבל קיבלו אותו, פתחו לפניו את הדלת, והוא נכנס לשחוט משפחה. דבורה, מאיפה העוצמות האלה לדעת לעשות את ההבדל החד הזה שעשית עכשיו, והזנתי לך בקשב רב, גם כשאת מדברת על הרצח של הבן שלך אל מול רצח של אחרים? הלב זאת אמת. וכששואלים אותי על דני, ומבקשים שאני אתאר אותו, היא תמיד אומרת שדני היה איש של אמת. אולי הוא למד את זה מאמא שלו. כנראה. דני היה ילד מיוחד, הוא היה איש מיוחד. והוא היה איש של... אתה מאמין במשהו? תילחם. בסוף אתה תשיג, הדרך היא ארוכה. לא בטוח שתנצח בסוף. אבל אתה יודע שנלחמת על הדרך? זה גם עסק, זה גם... המלחמה על הדרך? זה חלק מניצחון. דבורה, אני רוצה להודות לך מאוד שבאת אלינו הערב, ואנחנו נמשיך ללוות את המאבק הזה שלכם, של המשפחות, יחד עם תנועת אם תרצו, בהצעת החוק החשובה הזאת, לטעמנו, אנחנו אומרים את הדברים בצורה מפורשת. בשביל למנוע את הפיגוע הבא. אני מודה לך מאוד, דבורה. תודה רבה לכם, לילה טוב.